תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי, וחג שמח לכולכם! אז כמו בכל שנה חשבתי, מה אפשר להכין קינוח מפוצץ ומהמם לשולחן החג? הרי מה כבר יש בראש השנה? תפוח, דבש, פאי תפוחים, עוגת דבש, משעמם. אבל עם כל השעמום, עוגת הדבש היא תמיד מככבת על השולחן בראש השנה. אז חשבתי איך אפשר לשדרג אותה ולהפוך אותה למפציצה. אז אני הולכת להכין את עוגת הדבש שלי בתבניות של מיני מגנום. אפשר להכין את זה כמובן באיזה תבנית שתרצו, באינגליש קייק, בתבניות קאפקייק, מה שבא לכם. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, תמשיכו לצפות בסרטון. בקערה נשים שתי ביצים, רבע כוס סוכר לבן, רבע כוס סוכר חום וחצי כוס דבש. נערבב היטב עד לאיחוד. נוסיף חצי כוס שמן, חצי כוס מים רותחים עם כפית קפה נמס ונערבב. נוסיף כוס קמח תופח וערבוב אחרון לקבלת מסה חלקה. נעביר את הבלילה לתבנית סיליקון מיני מגנום או תבנית אחרת וננץ מקלות ארטיק. נכניס לתנור שחומה מראש ל-160 מעלות כ-20 דקות. נקרר לטמפרטורת החדר ונכניס למקפיא לשעה. לקישוט נמיס במיקרו צמקה ולבן עם צבע מאכל לשוקולד עד להמסה מלאה. נמזוג על ניילון פצפצים ונשטח עם פלטה. פצפצים, ככה קוראים לזה? תרשמו לי בתגובות. נכניס למקרר ל-10 דקות. נקלף את הניילון ונשבור לחתיכות. נזלף צמקה וצהוב וחום לתוך תבנית אותיות ונקרר ל-10 דקות. נמיס במיקרו בכוס קצרה שוקולד מריר ולבן, את הלבן נצבע לצהוב ממש כמו מקודם. נחלץ את עוגות הדבש מהתבנית בקלות ונטבול בשוקולד. אם רוצים אפשר לטבול לאחר מכן גם בסוכריות. וגם את החום, תראו כמה שזה מהמם. נניח על נייר אפייה ואז מקשטים איך שאתם אוהבים. נדביק את האותיות בעזרת שוקולד וטאדאם! עוגת דבש משודרגת! וואי וואי וואי, תראו כמה שזה יפה! אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, תרשמו לי בתגובות מה אתם הכנתם לשולחן החג שלכם, ושתהיה לכם שנה טובה ומתוקה! מתוקה, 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 מתוקה! ונעבור למבחן הטעימה!